תראו, סנפרוסט זה אוכל צמחוני. לכן חיפשנו פרזנטור שגם ישקף את ערכי המותג, וגם יהיה... lovable. ומה יותר מתאים פנדה. פנדה היא חיה צמחונית. אתם עושים אוכל צמחוני. בינגו. תראו, אגיס הוא חיתול רך לתינוקות. ומה יותר מתאים מאשר... פנדה. פנדה היא חיה רכה. החיתול שלכם רך. זה בינגו. בינגו. פנדה זה חיה נכחדת, צריך לשמור עליה. הוולבו שלכם זה שומר על אנשים. אז מבחינתי זה בינגו. טוב, תראו, הדה-מרקר הוא עיתון כלכלי יומי, והפנדה היא חיה צמחונית נכחדת. זה מרגיש לי כמו בינגו.